בליגת האלופות ביום שלישי על אייק אתונה. רק אחת משלוש קו העונשין בהליכה שלו לקו, וקונזי קולסון עושה פוסט-אפ מושלם. דימה טולומיאו, גם הוא רוצה שלשה. אין לו, ארצי לא מספיק גבוה לקחת לניבו כדור, והנה קולסון, בנוי, מעדיף את סורקין, יפה מאוד. הריס. חולון חוזרת להוביל. פלט עכשיו יש עליו לחץ, משתמש בריברו. קולסון לוקח את קרופורד, אבל זורק מעליו. כמה שהוא יעיל בונזי קולסון, אתה רואה? על הפינה לקולסון. קצר, ריבאונד, קולסון. הגיע לטבעת. ויכול להרוויח שלוש נקודות. מה זה, דיברנו על זה כבר. פה אחרי ריבאונד, התקפה. עומד חזק, בוא נראה את האווירה. ותראה את הריאקשן שלו לקהל, של חולון. מקבל את הכדור, לא מרים את הזריקה. קולסון עם החדירה. מה זה משתלט פה על הרבע, בונזי קולסון? מה זה משתלט? 12 נקודות. הולכים למיסמץ', קולסון על מיד משגב. קולסון מסתבך, אבל בכל זאת מרים שלשה. בונזי קולסון. פעם אחרונה שעמד כאן, דייק פעמיים עם שתי זריקות נקיות, נקיות, בחלקות. הראשונה שלו, אותו דבר, נקי וחלק. שתיים הפרש מכבי תל אביב. עוד אחת לקולסון, סופר סופר חשובה. קהל מנסה להפריע לקולסון עם כל מיני פנסים. קולסון עם השנייה שלו, נקי. הולך על החטאה, אבל הרים עוד בידיים של קולסון. וזהו זה, המשחק הזה מסתיים. מכבי תל אביב מנצחת בקושי.